לפני שנה איבד יניב מעודד את אשתו ושלושת ילדיו בתאונה קטלנית, והיום, במלאת שנה, הוא מבקש לדבר ולקרוא לנו, הציבור, להתגייס למבצע של מעשים טובים לזכרם. שלום לך, יניב. שלום לך, סיוון, שלום לצופים. ואפשר גם להגיד לך חנוכה שמח, נכון? כן, את יכולה להגיד לי חנוכה שמח, למרות המציאות הקשה, הבלתי נסבלת הזאת שאנחנו חווים, כמו שאת יודעת, ה-X ששמנו זה על החיים. על החיים זה אומר שהחיים ממשיכים, ואנחנו שמים את ה-X הכי גבוה, ואחר חוק שאפשר, ולמרות הקושי העצום, כמו שהזכרת, שלפני שנה אשתי וילדיי נהרגו, בתאונת דרכים, אותה, תאונת דרכים נוראה. אנחנו בוחרים בחיים ורוצים לשכלל ולהרחיב אותם כמה שיותר. ולאור זאת, אנחנו סביב יום השנה, היום המיוחד והלא פשוט הזה, עם כל הקושי שיש בו, אנחנו התחלנו במבצע שנקרא איסוף מעשים טובים עבור ילדים. Uh, uh, למרות שאשתי וילדיי נהרגו, כמו שאמרתי, החיים ממשיכים, אנחנו בוחרים בחיים, ותפקידנו זה להטיב ולשכלל את החיים גם לעצמנו וגם לאחרים. עכשיו, uh, מה שאמרתי עבור ילדים זה רק קריאת כיוון, העיקר זה להוסיף טוב uh, ולהרבות בטוב. לשים את הקלוז-אפ, מה שנקרא, על עשייה חיובית, ובעזרת השם, העשייה החיובית הזאת תועיל גם לנו וגם לאחרים. כן, אתם עולים מחר בעצם לקבר, נזכיר אנחנו, כי אתה ודאי לא תרצה לפרט, אבל בעצם אלה היו הכותרות לפני שנה, טוב ראי בן השלוש, ראינו אותו נהרג במקום, הללי, אחותו הגדולה, נפטרה אחר כך מפצעיה, העובר שהיה בבטן שלו, הודיה לא שרד, וגם הודיה. שנאבקה על חייה כמה חודשים, גם היא נפטרה ונותרת, אני לא רוצה להגיד לבד, אתה ודאי מוקף במשפחה וחברים, אבל נותרת במציאות כל כך, כל כך קשה, והנה שנה עוברת. מאיפה, מאיפה הכוחות? מאיפה הכוחות? שאלה מצוינת. הכוחות, קודם נותן להרף כל הכוח, אולי נונים עוצמה הרבה, הקדוש ברוך הוא נותן את הכוחות, אני סומך עליו שהוא יודע מה הוא עושה עם כל האמירה הקשה הזאת. הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא, הוא, הוא עושה, ואם זה מה שהוא החליט, אז עם כל הקושי, וזה קושי עצום ביותר, אני סומך עליו, אע, ובעזרת השם אנחנו אע, ממשיכים קדימה עם כל הקושי. דבר שני, התמיכה הציבורית, אע, האנשים שנמצאים סביבנו ועוזרים ותומכים, אע, מהקצה לקצה, דתיים, יש אינם דתיים, חרדים, מסורתיים כולם. Uh, וגם השותפות uh, במבצע, שזה מראה עד כמה הציבור ער uh, ותומך, uh, זה, זה נותן uh, כוחות uh, uh, בלתי, בלתי okay. רגילים. עם, שוב, עם כל הקושי שיש בזה, uh, האיקס על החיים והתמיכה הציבורית והקדוש ברוך הוא, ברוך ואתה השם. ואתה בעצם אין, מבקש מאיתנו, אגב, מי שרוצה להצטרף, פשוט כותב בגוגל את המילים, פשוט לעשות טוב, זה המבצע. אבל אתה מבקש מהציבור, ואולי איי, דווקא, איי. כי אתה יודע להעריך את מה שאין, להתמקד במעשים חיובים בתוך המשפחה. מה, להיות יותר עם הילדים, לסגור את הסלולרי ולהדליק חנוכיה, להקריא סיפור לפני השינה? אנשים מצטרפים כל הזמן ולוקחים כל מיני משימות כאלה על עצמן, למה? אם יורשה לי קצת להוסיף משהו, העיקר, המיקוד זה בעשייה טוב, הפרויקט, כדי לתת לזה צבע, קראנו לו פשוט לעשותו, והקמנו איזה אתר יפה של גיוס מעשים טובים, זה עוד עניין. אבל עיקר לרכז את הקלוז-אפ, בעשייה חיובית. עכשיו, אנחנו יצאנו בקמפיין הזה בסימן ילדים. אני יכול להגיד לך שהיה בהשראת הקמפיין הפנינג לילדים עם צרכים מיוחדים בירושלים, היה חלוקת צ'ופרים למאות חיילי צה"ל באזור יהודה ובנימין, חלוקת צ'ופרים לנכה צה"ל, נכה וצועה צה"ל, היו הרבה דברים. העיקר, הקלוז-אפ הוא נמצא על העשייה החיובית. עכשיו, בסימן ילדים, זה רק לתת לפרויקט צבע, מה שנקרא. עכשיו, מה זה אומר בפועל? קודם, העשייה החיובית, כמו שאמרתי. עכשיו, אפשר להיכנס לאתר פשוט לעשות טוב, האתר שלנו לאיסוף מעשים טובים ולבחור עוד מעשים טובים. שעוזרים לנו להרחיב ולשכלל ולפתח את החיים, גם עבורנו, גם עבור אחרים. יש שם מגוון רחב של מעשים שכל אחד ימצא את עצמו, גם בתוך המשפחה, גם בחוץ למשפחה, גם לחיילי צה"ל, וכולי וכולי. אבל העיקר, המיקוד זה בעשייה טוב. יניב, מעודד, לא סתם, כנראה גם שהמשפחה שלך. תודה רבה ובשורות טובות מחר יום השנה. תודה רבה. תודה רבה, חנוכה שמח לך ולכל הצופים בבית. תודה רבה.